לכם, צופים יקרים, כאן דניאל. היום אני הולך לשחק איתכם מיינקראפט בטלפון. בפרה תעצרי בבקשה. לא, לא. אוקיי. אני רוצה למטפל של אמא שלי. כן, כי עוד כמה ימים אני אקבל טלפון. כן, איזה כיף. אני אצלם, בואו נראה לי. כאילו יש לי גם ערוץ, אבל כאילו יש לי בעיה בתוכנה, ולמי שיש טובה, אז הוא יכול לתת לי, אז תודה. אוי, כבר! איפה הבס? אוקיי, לקחתי לבס. אני לא יודע אם כדאי ללכת. מה תנגלה? אין לי כוח עליה. איך זורקים את זה? וואי, לא נוח לי מיינקראפט. איך זורקים את זה? וואו. אוקיי, נעשה. עצים, אני צריך אתכם. אוי, זה מגניב. למה במחשב זה לא ככה? כן, זה טוב. אני אעשה בית, כאילו, אני אחפור למטה ואני אעשה בית. כאילו, אני רוצה לבנות בית גדול, אבל אני לא יכול. בשביל זה אני צריך בתים ואין לי עצים. אני שונא לשחק מיינקראפט בטלפון. אוקיי, זה פאק, איך שמתי את זה? אוקיי, אני צריך חרב דבר ראשון, ואחר כך פיקקס, ואחר כך איפה? אוקיי, כל זה. אוקיי, בוא נעשה, אני אוהב שהכלים מסודרים. פיקקס, גרזן, לקחת. איפה היה פה מעליי פה מקודם? כשיגיע צהריים אני כבר אתחיל את הבית מתחת לאדמה. וזה זאתי שם. וואו. וואו, ספיידר. לא. אוקיי. פאק, צריך לפתור. אוקיי, טוב, אני אבנה פיקקס מסטון. אני אקח 5 בשביל חרב בפיקקס. יש לי 4 עוד אחד. איפה קרפטין? אוקיי, אני לא צריך. יש לי צריך איפה? אוקיי. בינתיים פיקקס יותר חשוב מחרב, כי אנחנו צריכים בכלל כמה שיותר מהר. אני יכול. יש ריין. 1, 2. לא, ואני לא קיצי, לא. מי שמכיר את הפחם החרא הזה, שנראה כמו חרא. אז אוקיי, כמה יש לי? עוד 1 ואני מוכן. אוקיי. פרנס. אוקיי, תודה. אוקיי, בינתיים אני לא צריך את זה, אני אשים כאן, את זה 1, 2 וזה 1. וואו. אין לי כאילו, במיינקראפט במחשב אפשר לשים פה, אבל אני לא יכול. לא. יש רעיון, אולי אם אני אשים את זה ולא. כמה שאני יכול לשרוף את, כאילו, את זה ואת זה, אוקיי. לא אפשר. איפה?
איך אני אפשר? סתם, נראה כלום. נראה טיפה. נראה שיש פה מעדה. בכלל. וואי, זה קשה. אוקיי, נראה כלום. וואי, הנה פחם. רגע, איפה אני? זה לא פחם? לא. היה פה ריקו פחם. לא פחם. אוקיי, נראה כלום. הכל שחור. אני יודע איפה היציאה נראה לי. אוקיי, עכשיו אופה, הנה. וואי, איך מצאתי את היציאה בלי זה. אוקיי, אני חייב אוכל. לא, מתי לך שקפתי? זה ישרוד, אוקיי, זה לא... אולי אם אני אזכיר. אני יכול אנשים למצוא. כדאי. אוקיי, לא. אוקיי, אימא'לה. אוקיי, תמיד את האוכל. פאק, איזה טיפש. אוקיי. אוקיי, בוא נראה. בוא ניקח קפה, נעשה את זה. לא! שזה נשבר. איך זה משחק טיפשי? איך פאק יש לי עץ עם ידם? נראה לי שאת הבית אני אעשה איפשהו פה. דבר ראשון זה טוב, כי אני ליד מנהרה שאני לא יודע מה יש בה, כי אני לא יודע כלום. דבר שני, אני ליד עצים. אני אעשה ככה, אוקיי. אני עכשיו בונה את הבית שלנו. וואו, לקחתי שפק 7 דקות רק בשביל לחפש פחם וכל... איך זה פאק שבר? אוקיי. איך זה פאק שבר את האבן הזאתי? עזבו. אני שונא מיינקראפט. כאילו בטלפון. כן, סבבה. חבל שבמיינקראפט אין כמו במחשב במיינקראפט שאם אתה כותב שרת אז פשוט מביא לך. פה נראה לי אתה צריך לייצר שרת נראה לי. כי חיפשתי ולא כתוב שם את סרבר כמו שכתוב במחשב. כשאתה רוצה להוסיף שרת אז כתוב לך את סרבר. מה אני אכין? אוקיי, בינתיים אני אשרוף. לא יודע אם כדאי את החרב. יש לי רעיון. נו, שונא דיאט, שונא. ושלא יהיה לי דיאט, אני יודע מה לעשות. אני אעשה את הפרק קצר, כי אני אעשה את זה דרך הטלפון של אמא שלי, ובשיטי צריכה את הטלפון. נראה לי עד הפיקקס, כאילו, חכו שנייה, ונראה מה... עד שהלילה יבוא, אני אפסיק לצלם כי הטלפון של אמא שלי.
בינתיים אולי אני אמצא פה פחם, אני חייב פחם. או יש רעיון, אולי אם אני אחפור פה איפשהו יהיה פחם. כל הזמן שאני עושה את זה אני פשוט מוצא פחם. שאני צריך לעשות את זה. שבלילה אני פשוט אפסיק לצלם. בוא נקים חרב. מזה. שיט, אני לא יכול להכין זה. איך קוראים לזה? תיבה, אוקיי. טוב, עכשיו, איפה החרב סטאורנו? רגע, איפה הגרזן שלי? רגע, לא עשיתי גרזן. זוכר שעשיתי גרזן מעץ. אוקיי. טוב, אם נהנית... טיפו, בבקשה, שזה לא יבוא אליי. אם נהנתם, אל תשכחו לתת סאב בלייק. ויאללה ביי, נתראה בסרטון הבא.